שלום וברכה, פרשת לך לך. בעשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו ועמד בכולם, להודיע שבחו של אברהם אבינו. כך אומרת המשנה בפרק ה' של מסכת אבות. מעניין, אפילו השם של הפרשה מצביע על אישיות, על מהות של אדם. למה הכוונה? הניסיון שלו הראשון מאלו ה... נזכרים בתורה בצורה מפורשת, זה ניסיון לך לך. והניסיון העשירי, הקשה מכולם, מתחיל באותו ביטוי עצמו. קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת את יצחק ולך לך אל ארץ המוריה והעלה הוא שם לעולה. כמה זה מעניין. עשרה ניסיונות שאלה תולדות חיים של אדם, זו האישיות שלו. מורכבת מעשר תחנות אבני דרך. הראשונה פותחת באותו ביטוי שהאחרונה פותחת, לך לך. אבל הבדל משמעותי, מה מבקשים ממנו בניסיון הראשון, שעל שמו נקראת הפרשה השבוע? ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר הרקע. הלך לך הזה פירושו להתנתק מן העבר שלך. ארץ, מולדת, משפחה. מן הקל אל הכבד. ארץ, מולדת, יותר קשה. בית אביך זה הקשה ביותר, לך לך. להתנתק מעבר זה לא פשוט, אבל הרבה יותר קשה. הניסיון העשירי, קח נא את בנך, את יחידך. אשר אהבת את יצחק, ולך לך אל ארץ אמוריה ואעלהו לעולה, להתנתק מהעתיד שלך. וזה ניסיון הרבה יותר קשה. במיוחד אם מדובר על בן, ועל בן יחיד, אז פירושו של דבר לא יהיה לי עתיד. הרי הבטחת לי כי ביצחק יקרא לך זרע. ועכשיו אתה אומר לי להעלות לך אותו לעולה, אני לא ממרה את פיך, אבל קשה לי, אני לא מבין. כמה שהוא לא הבין. וכמה שהיה בוודאי קשה לו, הוא עמד בניסיון הזה, אתה ידעתי כי ירא אלוקים אתה, ולא חסכת את בנך, את יחידך, ממני. כאן אתה רואה אישיות של אברהם. לא נח על זרי דפנה, לא שוקט על השמרים, לא דורך במקום, אלא בן אדם שראשיתו וסופו לך לך. תמיד קדימה, תמיד מחיל אל חיל.